Your bird is mine. Okay, you're right. Just show your feet. Throw daylight. I'm telling you on how I feel. Gonna catch your mind. אז בוא נראה אם הוא יגיע לתוכנית שלישית. בוא דודי, בוא. תגיד לי, זה של רם כל הדבר הזה? גל המזל, שעה שמונה טלוויזיה המצליח בעולם, עם רות גונזלס וארז טל. כן, שלום לכם, גל המזל המצליח בעולם, תכירו בבקשה את צביקה, מה? לסקוב, מנהל שיווק מתל אביב, וגם מנהל קבוצת מכבי תל אביב בכדוריד. ועל כך בהמשך. בהמשך. שלום לך, שרון. שלום. האם זה יכול להיות שאת רחבת על פילים בתאילנד וחיטלת תינוק נפאלי? נכון, ועוד הרבה דברים. ביחד? זאת אומרת, חיטלת אותו כשאת על הפיל? אחד אחד. כן? כן. איך זה קרה? מטיילים. סתם ככה, מין טיול תרמילי וזה. כן. טוב, נדבר איתך גם בהמשך, זהו דודי שאנחנו מכירים, זה הסיבוב הראשון, 750 שקלים. בהצלחה לכולכם, ההגדרה הראשונה שלנו היא... מן החי. מן החי. אוקיי, מה זה מצחיק? צביקה, אתה מתחיל בסכום המדהים של 250 שקלים. למד. למד. יש. קדימה, קדימה. וכל הכסף שהיה לך איננו, שזה 250 שקלים, זה לא נורא. שרון, זה שלך.750 שקלים, שרון? קוף. קוף את רוצה? אין קוף. יש קוף. את יודעת מה יש? קודם לא היה, הרגע שאמרת נהיה קוף. דברים מדהימים שקורים פה. 500 שקל, שרון. נון. נון, יש, יש. שרון, 500 שקל. פי. פי? יש פי. מן החי. חמש מאות שקל, שרון. רייש, ואני רוצה לפתור. רייש ותפתרי. פיל אפריקני. נכון! וכל האנשים... טוב, את רחבת על פילים וזה, בדיוק. נו, אז זה לא חוכמה. זה ראשונה. נראה אותך בהגדרות הבאות. זאת שרון, 2,000... לא, 3,250 שקלים, שרון. פרסומות ואנחנו חוזרים. אנחנו בסיבוב השני, הוספנו את פלח החופשה, יש לנו 1,000 שקלים על הגלגל, ויש לנו גם את אות הפרס האוטומטית, שהפרס עליה הוא ציוד קמפינג, הכולל גריל גז, אוהל ושולחן פיקניק של אמגזית קמפינג. נכון, וחוץ מזה, בסוף התוכנית, הגדרה לבית, ומי שפותר אותה היום ראשון, מקבל סוף שבוע במלון לגונה של רשת ישרוטל באלה, אוקיי? עכשיו תראו את רות גונזלס בפינה הפופולרית, הפרסים שלנו כאלה. והפרסים שלנו להיום הם... סוויטה לכל החיים, בקלאב הוטל אילת, בשווי 40,000 שקלים. מקרר 500 ליטר של פיליפס וואפו. וואה. איזה קור. קטנוע ספידק של פז'ו בשווי 8,000 שקלים. מכונית פז'ו 106 בשווי 48,500 שקלים. ומכונית סיטרואן סנקטיה, מכונית מנהלים בשווי 109,000 שקלים. וערב אליך. מצוין, מצוין. מה ההגדרה שלנו? רות גונזלס, היקרה. פתגמים, ארז טל היקר. אוקיי, שרון. כן. את תוכניתנית, נכון? נכון. שזה מה? אנשים שמופיעים לפרנסתם בטלוויזיה, נכון? כן, וזוכים בהמון המון פרסים. כן, באוטו למשל. למשל. כן. לא, תוכניתן זה, תגידי לכולם. זה מתכנת מחשבים. ידענו את זה, מה זאת אומרת? זה, דרך אגב, כדאי מאוד להיות תוכניתן, זה המקצוע היחיד שמחשב לא יחליף אותו. אותי למשל מחליף מהשבוע במחשב. קדימה, בואי כבר, מספיק, אני מדבר שטויות ואת לא מתחילה לשחק. אני לא מבין את העניין הזה. שרון, 200 שקל. רייש. רייש. רייש? פתאום. פתגמים, אין בהם אף פעם רייש. זה גם היה פתגם.
למד. רגע, דודי, רגע, מה למד? מה למד? ישר אתה אומר למד. יש לו דרכה. רגע, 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 חכי, חכי. טוב, היה לנו פה, הוא אמר למד, נדלק הלמד, אוטומטית, אנשים לא שומעים מה שיש למנחה להגיד. ולכן, יש שם למד. עכשיו, אני נותן לך את ההפתעה, אתה צובב. אם יש לך טיפול על איזשהו סכום, תגיד למד, הלמד שלך. אם לא, מישהו אחר ייקח לך את הלמד. אוקיי. אז כך עכשיו, מערכת מוצרי טיפוח של ז'נס קוסמטיקס. בסדר, שיהיה. זה יעזור לו. אתה סובב, אני אקלף לך. והנה ההזדמנות שלך להגיד... למד. אוקיי, יאללה, עכשיו צובב הלאה. $200. נון. נון. חייב להיות. כן, כן. או, הלך הכסף. וואו. $450, אבל נשארו מוצרי הטיפוח שלך, צביקה. צביקה, $600. אות. פיי. פיי אתה רוצה. אין פיי. שרון. $750, שרון. מם. מם את רוצה, יש. פעמיים. את אישה מאושרת, את קיבלת ציוד קמפינג ואוהל וגז ומגזית ופיקניק וכל מיני דברים. $400, תהיה לנו עוד. שין. שין את רוצה, יש. אני מזכיר לכם ששרון מובילה מהסיבוב הקודם, $3,250, 600 עכשיו. דלת. דלת. כן. האם היא יודעת והיא מושכת את הכסף מהקופה? לא חשוב, לא נדע. רגע, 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 מה קוף? מה קוף? רבותיי, יש גלגל ויש למלא את אורלתיו. סוויטה, סוף שבוע בסוויטה בכפר הנופש. קלאבים. יש את קלאב הוטל אילת. תודה רבה. שלך. ועכשיו תסובבי ותגידי איך את רוצה. סוויטה, מה יהיה? יהיה בסדר, 100%. אוקיי, שרון, $200. קוף. קוף את רוצה. לא, לא. שים לב, דודי, $1,000, הכל יכול להשתנות. בית. בית, יש. שים לב, דודי, $500. צדיק. לא, לא. מאז שהתחלנו עם החלון הזה למעלה, אנשים פותרים נורא מהר. $500, בבית, לא פה. $500. טף. טף. כן. צביקה הוא מנהל שיווק, והוא הביא לפה את כולם, אני רואה. $500. חטא. חטא, יש. כדי להיות הגון איתך... מה שימו לילדים?